שלום לכולם, לומדים אדמו"ר האמצעי, קודש הקודשים, ספר דרך חיים, שער התפילה, פרק ל"ג, בהתחלה אנחנו קוראים את הפרק, ואחר כך אם ירצה השם ובעזרת השם נסביר אותו כמה שנצליח. אך הנה עדיין יש להבין בעניין ההפרש, שבין תורה לתפילה, שעיקר התפילה הוא בבחינת רצון, ועיקר התורה הוא בבחינת שוב, על כן התורה נקראת חיי עולם, והתפילה נקראת חיי שעה כידוע, ולפי הנעל שורש התפילה למעלה, מתורה ומצוות, שהתורה היא בבחינת אדם, כמו שכתוב, זאת תורת האדם. וכן רמח מצוות עשה, רמח איברים וניתן לנשמה שנקרא אדם, כמו שכתוב זה, ספר תולדות אדם, דגימל קשרין אין כנל. ולמעלה מבואר, דשורש התפילה מגיע לשמיים למעלה מבחינת אדם. והנה יש להקדים לזה ביור פרשה ראשונה, דקריאת שמה שמבואר בה, שלוש מצוות עשה, מצוות אהבה והדבקות בכל לב ונפש ומאוד, מצוות תלמוד תורה במה שכתוב היו הדברים האלה, עד ודיברת בם, ומצוות תפילין ומזוזה וקשרתם וכתבתם חולה. ויש להבין מה שייכות שלוש אלו לפסוק ראשון דשמה ישראל דווקא, אך הנה באמת, אף על פי שמבואר למעלה שיש בחינת רצו ושוב דרך פרט בפסוקי דזימרה וקריאת שמע חולה, אבל דרך כלל בפסוק ראשון דשמיין הוא בחינת רצו למסירות נפש באחד. זה גם מי שתורתו אומנותו, כרבי יהודה נשיא חייו ועוסק במצוות הכנסת כלה וחתן, פטור מקריאת שמע. וכן אמרו מפסיקים לקריאת שמע ואין מפסיקים לתפילה מטעם הנעל בשורש, התפילה, בחינת השוב ומצוות תלמוד תורה ומה שכתוב היו הדברים חולה, ובכללות קיום כל מצוות עשה שנכללו במצוות תפילין כידוע, תהוקשה כל התורה לתפילין חולה, ולפי זה יש להבין מהו עניין ואהבת שהוא בחינת רצו כנעל, אך הנה יש להקדים שיש שני עניינים ברצו ושוב, אחד בנפש עצמה, והבית בתורה ומצוות שלמעלה הרבה חולה. ועניין רצו ושוב שבנפש הוא מה שכתוב אהבה בתענוגים, שניים, אחד תענוג דמת בכלות הנפש בשלעו ודרחימותה בערבות מתיקות ידידות עד כלות הנפש, כמו שכתוב באור החיים למקור שורשה באלוקים חיים בכל פנימיות ועצמיות כמו קלה שהריחו חולה. וזהו בכל נפשך קנה, והבית תענוג דאור ישר שהוא בחינת השוב תשוב נפשו אליו מפני התענוג העליון האלוקי שמתיישב בנפשו כאשר השיג ומצא את שאווה נפשו. פה זה יידיש. נקרא תענוג דאור חוזר ולהפך מחמת, גם כן יידיש, ונקרא שבת נפש ממש הפך כלות הנפש. ודוגמה לשני הפכים אלה במתן תורה שעל כל דיבור פחה נשמתם, וביעקב שנתבשר מיוסף ותחי רוח יעקב חולה וכי גמנה. ויובן ממילא שהשבת הנפש הוא מאותו מקום ומדרגה שעלה בכלות הנפש דרוח הייתי רוח והמשיך רוח, מאותה מדרגה שבא עלה לשם ולא באופן אחר, כמו כאשר עלה בכוסף תשוקה באור חוזר, בכוח ההשגה דחוכמה שבנפש להשיג לאמיתת אור אין סוף כנל, ויעלה בעילוי אחר עילוי למעלה, במקור החוכמה וימשיך משם גילוי אור אין סוף, שמזה יהיה השבת נפשו באותו עניין עצמו, דהיינו מה שישיג וידבק בהשגתו לאמיתת עצמותו. ואף על פי דלת מחשבת פי סבא מכל מקום נמשך אפס קצה למשתוקקים אליו,
כמו שכתוב לחזות בנועם השם בראייה שכלית להסתכלה בעיקר עד המלכה חוגה. כבני על יד אחד זה הפי שכינת כל יומה והם הרואים באספקלריה מהירה חולה. שהוא חוכמה אילה עדיין ופנימיות אור אבא במדרגת משה. ויש שרואים באספקלריה שאינה מהירה והוא חוכמת התעד המלכות. שנקרא דמות, כמו שכתוב במראה, לא כן עבדי חולה. כמו שכתוב בריאה מהמנה, דבעין השכל דבליבה התחזה חולה. ויש ראיה למעלה מזה, כמו שכתוב, הביטו אליו ונערו אליו ממש, ולא על ידי כלי הבטה שכליים, אלא עין בעין ממש בראיית המהות. וכמו שכתוב, הנה אלוקנו זה לנוכח חולה, זה לי חולה, והוא באהבה רבה דעצמו דווקא שמשיב נפש כוח, כל אחד מאור אין סוף שבא בבחינת שוב על בחינת רצות ג' מיני אהבות וכל לבוכה חולה. וכמו שכתוב במאמר אחר פירוש על כל כבוד חופה, וכמו שכתוב לעתיד לבוא שיהיה לצדיקים לכל אחד חופה בפני עצמו. והוא אהבה רבה דעונג העליון דעצמו תור אין סוף שנמשך ומתיישב בכל נשמה, להשיב רוחה חולה. וזהו מפני בחינת הרצות ישוב אליו, ליבו ורוחו ונשמתו, בג' אבות אלה, ולהחיותה מחדש מש, וזהו בחינת רצו בשוב שבנפש, ואחר בחינת השוב דבאב, תשוב פועל יוצא שיהיה שם שמיים מתאהב בנפשך, להשיב אור חיי נפשך כנן. אחר כך אמר, והיו הדברים חולה, וקשרתם שהוא בחינת שוב, זה תורה ומצוות דווקא, שהוא למעלה הרבה מבחינת שוב זה בנשמה לפיר כהנאי. כי הנה ידוע בניין ג' קשרין לישראל באורייתא ואורייתא בקודש הבריפוש הוא בחינת סתים וגליה, כנל שהתורה מבחינת אדם ונשמות ישראל שישים ריבו קשורין בשישים ריבו אותיות דה תורה. שנאמר, זה ספר תולדות אדם בישראל שעלו במחשבו ובחוכמה קדומה שנקרא אדם קדמון חולה. והכל בבחינת סתים הוא בא לגילוי שאין נשמות שבאו למטה ומקיימים תורה ומצוות למטה ונקראים שלושה קשרים בבחינת הגילוי ממש. וכמו שכתוב הנסתרות להשם אלוקנו והנגלות לנו לבנינו עד עולם חולה. אך הנה הוא רזן טבע הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, פירוש להיות לא לעצמו, ובחינת הנגלה דתורה ומצוות דווקא, להיות שגם הוא התברך נקרא סתימה דקול סתימין. דהיינו בחינת שעשוי המלך בעצמו ממש נבדל בערך מכל מקור תענוג הנמשך ברצונו, להציל וכי גבנה, מכל מקום עלה ברצונו העצמי הפשוט להיות לו תנו בחינת דירה בתחתונים, שאין נשמות הצדיקים שיהיו בעולם הזה בקיום תורה ומצוות בפועל ממש דווקא, והוא סוף מעשה שעלה במחשבה תחילה כידוע. וכמו שכתוב סוף דבר חולה כי זה כל האדם דווקא, שבהכרח שתענוג זה גדול מכל בחינות אדם שלמעלה עד שזה כל האדם. וזה העונג נקרא עונג הנעלם מכל חולה. הקוגנות וסתום תענוג העצות חולה. וזהו שורש עניין השוב שבתורה ומצוות שפסוק ויהיו את דברים חולה. והנה אחר ואהבת בחינת שוב בנפש עדיין לא תשוב ותנוח דעתה בזה, כי לא זה עיקר הכוונה בירידת הנשלמה בעולם הזה מאגרא רמא חולה, אלא זאת נחמתה כי אמרתך חייתני. כי מה שתשיג עונג אלוקי לפי ערך הרצו בכלי השגה כלא חשיב לגבי אור אלוקי הנפשך בכלים מכלים שונים בתורה נגלית לנו והוא בלימוד התורה כששונה הלכות, שהוא גילוי אור חוכמתו התבח בתורה העצמית שנאמר בה ויהיה אצלו אמון, אמון מופלא חולה, שכל מה שנמשך איזה תוספת אור באור חוכמה אלאה דאצילות ולמעלה כלא חשיב לגבי עצם אור חוכמתו הקדומה, והוא שורש התורה שנקרא נובלות, חוכמה של מעלה עצמה, שבה גנוז כל אמיתת עצותו ממש.
ואשר חשקה נפשו להשיג אמיתת עצמותו בקריאת שמע בכלות הנפש ממש כנ"ל, הנה ימצא מרגוע לנפשו ותגדל שמחת הנפש במה שמצא את שאהבה. והיינו בדיני ההלכות ששם התלבשות מהות חוכמתו ממש, וזהו כמו שהשיג לאמיתתו ממש, וזהו שמשיב את חיי נפשו ממש, כמו שכתוב, כי יברתך חייתני. הוא מה שישראל מתקשרן באורייתא למטה, שזהו עונג גדול למעלה בעצמות ממש ששורש נשמות ישראל קשורים בתורה של מעלה, וכנ"ל דסוף מעשה במחשבה תחילה. וזהו והיו הדברים האלה, שיננתם לבדיך דיברת בם ודבר השם ממש, וכמו שכתוב ועשים את דברי בפיך, וזה שכתוב ונשמח בדברי תורתך חולה, לפי שבזה נשלמה תאוות נפשו במסירות נפש באחד, להשיג באור אין סוף ממש, לפי שבדיבורו, בדברי תורה משיגו ממש, וכמו שכתוב בפיקודיך עשיך וביטה אורחותיך, שאין הלכות שנאמר הליכות אלי, אלי חולה, הליכות עולם חולה. כידוע, והיינו דירה בתחתונים, בדלת אמות של הלכה למטה, דווקא דאורייתא החלה הילאה דקוצ'ה ברוך הוא, שמיום שחרב בית המקדש כולה כידוע ודל. פינת שוב השני הוא בפירוש וקשרתם, כולה שהוא גבוה הרבה ממצוות תלמוד תורה, כידוע דאף על פי כן שנמנו וגמרו את תלמוד תורה גדול שמביא לידי מעשה, מכל מקום זיל בתר תאווה, מכל מקום תלמוד גדול רק מפני שמביא לידי מעשה, אם כן המעשה עיקר. וכמו שכתוב לו המדרש, עיקר אלא המעשה, די היום לעשותם שלא אמר סוף דבר חולה, את מצוותיו למוד, אלא את מצוותיו שמור, בפועל ממש. זה דווקא עלה במחשבה תחילה יותר מהכל. העניין הוא כידוע, די כל עליון ביותר לא יוכל לבוא למטה, כי אם בדבר התחתון ביותר. וכך בעניין התענוג שנעלם היה בעצמות להיות לו דירה בתחתונים. העיקר היה בסוף מעשה דייקה, שזה שכתוב וקשרתם והוגשו כל המצוות לתפילין חולה, שהתפילין אין בפרשיות שבה הגשמים כוונה רוחנית, כי כוונה דקריאת שמע בקריאה בעל פה רק הנחתל בפועל ממש. נאמר בהם כי שם הוויה נקרא עליך, שנכלל בזה כל המצוות הוויה שבואו, לפועל ממש דווקא, ויהיו נקשרים בפועל ממש. לאות על ידיך ולתותפות ביניך, וזהו יותר עליון גם מכל בחינת שוב, שעל ידי לימוד התורה על כן גזרו עומר כל הקורא קריאת שמע בלא תפילין, כאילו מדידדות שקר כולה שיקר האמת הוא בפועל ממש. גם שיתבר ויקוון בכל ליבו לא יתקבל האמת. אם כאשר מקיים בפועל ממש, וכך גם בדברי תורה, בדחילו אורחים הוא עדיין לא נקרא אמת עד שיקיים המצוות בפועל ממש. והוא עניין התפילין שבפרשת שמם, שאין הדברים האלה בא בקיום המעשה כולה. וזהו בחינת השוב שלאחר הרצוע יותר נעלה, והוא כאשר יבוא לבחינת חולת אהבה בתענוגים, שבעבר הבאדה בכל נפשך וכל מודיך שלמעלה מכוח השכל, להשיג להמיטתו כולה. לכל הנפש תחלקו לגמרי, לזה יש בחינת שוב, מאותו מקום שעלה לשם, הוא במהות ועצמות, ממש, למעלה מתלבשותו בחוכמה הילה הקדומה כנן, והוא מה שנתראה להיות לו דירה חולה במעשה המצוות בפועל ממש, והוא עניין צבחה של מצווה בפועל ממש דווקא. וזה תבוא הנשבה להשיב נפשה מעצמותו ממש, שלמעלה מחוכמתו העצמית לתורה חולה, ולפי אופן עלייה כך אופן המשכה, וזהו סוף דבר חולה, שנעות סופן בתחילתן ממש ודל. וכל זה מובן סדר שלישי, שלושה אלה, ואהבת ברצו ושוב, שבנפש ששלמותה עצמית תלמוד תורה ומצוות מעשיות, וכל זה בחינת אדם כנ"ל פסתי וגל יחולה. אבל שורש התפילה למעלה מכל זה כנ"ל, שראשו מגיע לשמיימה, למעלה מבחינת אדם, כמו שהתבהר בעזרת השם. עד כאן קראנו את הפרק, מיד נתחיל להסביר אותו.
אנחנו רק עושים שני רגעים הפסקה רגע. שלום לכולם, ברוכים הבאים, אשריכם ישראל. אנחנו פרק למד ג', פרק למד ג' מסביר את ההבדל שבין תפילה לתורה. פרק למד ב' הסביר את ההבדל שבין 18 לקריאת שמע. פרק למד א' הסביר את ההבדל שבין תפילה למצוות. עכשיו אנחנו נלמד על ההבדל שבין תפילה לתורה. אך הנה עדיין יש להבין בעניין ההפרש שבין תורה לתפילה. אז הפרק הזה, פרק הזה, אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, יסביר לנו את ההפרש בין תורה לתפילה, כמובן, על פי חסידות. שעיקר התפילה הוא בחינת רצון, ועיקר התורה הוא בחינת שוב. אז על מנת שהדברים יהיו ברורים לכולם, ביחס למה שדיברנו כבר בשיעורים קודמים, אז מי יגיד לי האם רצו זה מלמעלה למטה או מלמטה למעלה? מי זוכר? וזה מקביל לאור ישר ואור חוזר. רצו ושוב, אז זה מקביל לאור ישר ואור חוזר. מישהו זוכר? רצו זה מלמעלה, מלמטה למעלה. יפה, כל הכבוד, יפה מאוד. ממש צדקתם. אז אם ככה, אז אם זה מלמטה למעלה, אז לאיזה אור זה מתאים? לאור ישר או לאור חוזר? רצו. תחשבו טוב. תחשבו טוב, כי אור חוזר, אז זה אור חוזר, אז רצו ואור חוזר זה אותו דבר, ושוב ואור ישר זה אותו דבר. אז עוד הפעם, בשביל שלכולם זה יהיה ברור בצורה הכי ברורה, רצו זה מלמטה למעלה. מה תזכרו כדי לזכור את זה? שהנשמה רוצה לצאת מהגוף ולהידבק בקדוש ברוך הוא. מלמטה למעלה. הנשמה רוצה, זה רצו. מה הרצון שלה? הרצו שלה לצאת מהגוף ולחזור. עכשיו, בעקבות התורה והמצוות שלנו זה אור חוזר, זה גם מלמטה למעלה, ובלשון ה... חסידות זה התערותא, התעוררות דלתתא שלמטה. אז רצו זה מלמטה למעלה. האם עד כאן לכולם ברור? עכשיו, בשוב מה זה? וזה מקביל לאור חוזר, כי אור חוזר זה אחרי שהקדוש ברוך הוא נתן לנו אור ישר, אז יש אור חוזר מלמטה, והאור חוזר הוא מגיע יותר גבוה מאור ישר, זוכרים? אור חוזר מגיע יותר למעלה מהאור ישר. זוכרים? בעקבות הפעולה שלנו, בעקבות התוספת שלנו, אז האור חוזר מגיע יותר למעלה. אז שוב זה מלמעלה למטה, וזה מקביל לאור ישר. ואיך זה נקרא? על כן התורה נקרא חיי עולם. אז חיי עולם זה השוב, זה אור ישר, והתפילה נקרא חיי שעה. עכשיו תראו משהו פלא. מה יהיה כתוב פה עכשיו פלא? ידענו שהשורש של התורה מצוות הוא במקום מאוד גבוה, ועכשיו נראה שהתפילה אפילו למעלה מתורה ומצוות, תסתכלו. כידוע הוא לפי הנעל שורש התפילה למעלה מתורה ומצוות.
אז כמה אנחנו צריכים להשתדל בתפילה? מה יותר גבוה? התורה והמצוות או התפילה? מדברים פה על השורש, שורש של התפילה. מה יותר גבוה? השורש של שורש לתפילה יותר גבוה מתורה ומצוות. זה פלא, אבל זה ככה. ועכשיו אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים מוכיח לנו את זה, שהתורה היא בבחינת אדם, כמו שכתוב זאת תורת האדם. וכן רמח, אז תורת האדם זה התורה, ורמח מצוות עשה זה המצוות, ורמח מצוות עשה הם רמח איברים, וניתן לנשמה שנקרא אדם. ואיפה האדם שלמטה פועל באדם שלמעלה, שזה האצילות. והתפילה מגיעה למעלה מזה. כמו שכתוב, זה ספר תולדות אדם, זה שלושה קשרים אין כנל. מי הם שלושת הקשרים? את זה אתם כבר צריכים לדעת בעל פה. קדוש ברוך הוא, תורה וישראל. אז זה רק שתי קשרים, לא? קדוש ברוך הוא, תורה ישראל. לא, יש את הקשר שבין ישראל לתורה, יש את הקשר שבין התורה לקדוש ברוך הוא, יש את הקשר שבין ישראל לקדוש ברוך הוא, לא דרך התורה. אז יש שלושה קשרים. ולמעלה, בפרק הקודם, מבואר דשורש התפילה מגיע השמיימה, למעלה מבחינת אדם. אז לפי מה שכתוב פה, התפילה היא למעלה שורש התפילה ולמעלה מהתורה והמצוות. עכשיו, כדי להבין את זה, אז הוא יחזור לנו להסביר על שלוש מצוות שמופיעות בקריאת שמע. מי הם השלוש מצוות שמופיעות בקריאת שמע? מי הם השלוש מצוות שכתובות בקריאת שמע? ודיברת בם, זה תורה, תפילין, קשרתם, כן, זה, כל זה נעשה בבאפת. ומצוות תפילין ומזוזה. כפתם על מזוד ביתך ובשעריך, אז בואו תראו. והנה יש להקדים לזה ביאור פרשה ראשונה דקריאת שמע. מדובר על פרשה ראשונה, כי בפרשה שלישית יש שם ציצית גם כן. והנה יש להקדים לבאר פרשה ראשונה דקריאת שמע, ופרשה ראשונה של קריאת שמע, יש בה שלוש אהבות, ושלוש מצוות. מי הם שלוש האבות? ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, כל נפשך וכל מודך. זה שלוש האבות. וחוץ מהשלוש האבות האלה יש שלוש מצוות. ודיברת בם, תפילים, וקשרתם להיות ידיך לתות לפות בניניך, וכתפתם על מזוזות ביתך ובישריך, שזה מזוזה. שמבואר בה בפרשה ראשונה שקריאת שמע שלוש מצוות עשה. אז שמה כל המצוות צריכים לעשות באהבה, בשלושת האהבות שאמרנו. מצוות אהבה ודבקות בכל לב הנפש ומאוד, לב נפש מאוד, בכל לבבך, כל נפשך וכל מאודך. אז מי הם השלוש האהבות והדבקות? לב, נפש מאוד. ואם אתה הופך את האותיות של מאוד, לוקח את המם ושם אותה בסוף, זה נותן לך אדם. דיברנו מזה בשיעור של אתמול. אז מי הם השלוש מצוות? ומצוות תלמוד תורה במה שכתוב, היו הדברים האלה עד ודיברת בם, והיו הדברים האלה על לבבך. אז צריך הם שלושת האבות האלה לקיים את המצוות. כל לבבך לקיים את המצוות, כל נפשך לקיים את המצוות, כל מודך וגם את תלמוד תורה. ודיברת בם, זה המצווה הראשונה, תורה.
שיש במצוות, בפרשה ראשונה דקריאת שמע. ומצוות תפילין זה מצוות תפילין זה השני, ומזוזה זה השלישי. וקשרתם וכתבתם, קשרתם תפילין וכתבתם מזוזה וכו'. אז אם זה מופיע בפרשה ראשונה של קריאת שמע, אז צריכים להבין את הקשר, למה השלוש האלה, שלוש המצוות האלה, תורה, תפילין ומזוזה, מה הקשר שלהם לשמע ישראל? מה הקשר של שלוש המצוות האלה לשמע ישראל? ויש להבין מה שייכות שלוש אלו לפסוק ראשון, דשמע ישראל דווקא. אך הנה באמת, אף על פי שמבואר למעלה שיש בחינת רצו ושוב, אז זה כבר בפרקים הקודמים, אז הוא דיבר לנו שיש רצו ושוב. יש רצו ושוב בהרבה מקומות. אז דרך פרט בפסוקי דזימרה יש רצו ושוב, וזה בקריאת שמה יש רצו ושוב. זה בדרך פרט. אבל בדרך כלל, בכלל, בפסוק ראשון, דשמע ישראל, היינו בחינת רצו למסירות נפש באחד. אז רצו זה מלמעלה למטה. לא, רצו זה מלמטה למעלה. רצו זה מלמטה למעלה, מה אנחנו בדיוק כמו אור חוזר, שאנחנו רוצים למסור נפש, הנשמה תעזור, כן, רוצים למסור את הרצון שלנו להשם אחד במסירות נפש באחד, שהנשמה תעזוב את הגוף ותדבק בשם יתברך. וגם מי שתורתו אומנותו, מי שתורתו אומנותו צריך להתפלל או לא? מי שתורתו אומנותו, כמו רבי יהודה נשיא או כמו רשב"י, צריך מי שתורתו אומנותו צריך להתפלל? לא, לא צריך להתפלל. אבל שמע ישראל הוא כן צריך להגיד. מי שתורתו אומנותו לא צריך להתפלל. כי הוא עסוק בתורה. אבל פסוק שמע ישראל הוא כן חייב. מי שתורתו אומנותו פטור מן התפילה. אבל שמע ישראל הוא כן צריך להגיד, רק את שמע, בלי הפרשות. וגם מי שתורתו אומנותו כרבי יהודה נשיא, או כמו רבי שמעון בר יוחאי, חייב. מה חייב? להגיד קריאת שמע. נכון, נכון. לכן הוא אומר את זה. עוד מעט נראה את ההסבר. אז תראו מה שהוא רוצה להגיד לנו פה, פלס, סקלו. הוא אומר שגם מי שתורתו אומנותו הוא פטור מתפילה, אבל הוא חייב בקריאת שמע. מי שתורתו אומנותו, כל היום לומד תורה, יום ולילה, יום. לא, אין הפסקה. הפסקה היחידה זה טיפ-טיפה לאכול ושירותים, טיפ-טיפה לנוח וזהו. ואת החוף שלו כלפי אשתו. ועוסק במצוות הכנסת כלה וחתן, פטור מקריאת שמע. אם אתה עכשיו עוסק במצוות הכנסת כלה, שאתה אוסף צדקה לזה, או מחתן חתן וכלה, אז אתה פטור מקריאת שמע. מי שתורתו אומנותו לא פטור מקריאת שמע, אבל מי שעוסק במצווה של הכנסת חתן וכלה, או שאר מצוות, הוא פטור מקריאת שמע. רואים כאילו... מה רואים פה? מי שלומד תורה לא פטור מקריאת שמע. ומי שעסוק במצווה אחרת, לא בכל המצוות, אבל בהרבה מצוות, מי שעסוק במצווה אחרת, אז הוא פטור מקריאת שמע. זאת אומרת שתורה אתה לא פטור מקריאת שמע, ומצווה כמו הכנסת כלה אתה כן פטור מקריאת שמע. האם עד כאן כולם? האם עד כאן כולם הבינו?
עכשיו יהיה כתוב מה ששאלתם. וכן אמרו מפסיקים לקריאת שמע, מי מפסיק? מי שתורתו אומנותו, כמו רבי יהודה הנשיא, כמו רבי שמעון בר יוחאי, מפסיקים לקריאת שמע. ואין מפסיקים לתפילה מטען ענל בשורש התפילה. טוב, ובחינת השוב הוא במצוות תלמוד תורה, אז השוב זה מלמעלה למטה, זה במצוות תלמוד תורה. ומה שכתוב היו הדברים חולה, ובכללות קיום כל מצוות עשה שנכללו במצוות תפילין. כידוע שהוקשה כל התורה לתפילין, כל המצוות שבתורה הוקשו למצוות תפילין, עד כדי כך שכתוב שהקדוש ברוך הוא אומר, תקיימו מצוות תפילין ומעלה אני עליכם כאילו קיימתם את כל המצוות, את כל התורה. ולפי זה יש להבין מה העניין ואהבת שהוא בחינת רצון. אמרנו לפני שני פרקים, שבאהבת זה רצו, ופה התורה זה שוב. כנ"ל. לפני שהוא יסביר את זה, הוא רוצה להקדים, אדמו"ר זה קודש הקודשים, הוא רוצה להסביר לנו משהו. אך הנה יש להקדים שיש שני עניינים ברצו ושוב. ברצו ושוב יש שני עניינים. מה הם? יש בנפש עצמה, בנפש של היהודי, יש בו רצו ושוב. והשני, בתורה ומצוות שלמעלה, גם כן יש בתורה ובמצוות שלמעלה, גם כן יש רצו ושוב. בתורה שלמעלה הרבה חולה. בעניין רצו ושוב שבנפש, אז קודם הוא יסביר מה זה הרצו ושוב שבנפש שלנו, הוא מה שכתוב אהבה בתענוגים, שניים. יש אהבה בתענוגים, יש לזה שתי בחינות. אחד, תענוג דאמת, בקלות הנפש, בשלהובי דרחימותה, באש האהבה, בערבות, מתיקות, ידידות עד כלות הנפש. אם מישהו מגיע לכלות הנפש, אז מה הוא מרגיש? הוא מרגיש אש אהבה, הוא מרגיש ערבות, מתיקות, ידידות. זה אצל הצדיקים עכשיו, ואצלנו זה יהיה בימות המשיח. כמו שכתוב באור החיים, למקור שורשה באלוקים חיים. כלות הנפש עד איפה? עד מקור שורשה של הנשמה באלוקים חיים. בכל פנימיות ועצמיות כמו קלה שהעריכו לה. זאת אומרת שהצדיקים מגיעים לכלות הנפש. וזהו בכל נפשך כנ"ל. אז זה האהבה בתענוגים, בחינה אחת. עכשיו יבוא הבחינה השנייה. והבית תענוג דאור ישר, אור ישר, מה אמרנו? שזה מלמעלה למטה, שזה מקביל לשוב, ותראו שעכשיו מה שאמרתם צדקתם, והבית תענוג דאור ישר, שהוא בחינת השוב. האור ישר הוא בחינת השוב, כמו שאמרתם קודם. שתשוב נפשו אליו, מפני התענוג העליון האלוקי שמתיישב בנפשו.
למה הנפש שבה אליו בשוב? בגלל התענוג האלוקי העליון, שמתיישב בנפשו. למה זה מתיישב בנפשו? כי הוא כבר עשה רצון. עכשיו יש תשוב התענוג העליון, מפני התענוג העליון האלוקי שמתיישב בנפשו, עכשיו זה שוב, אז זה מתיישב בנפשו, כאשר השיג ומצא את שאהבה נפשו. פה יש משהו ביידיש, ויידיש אני לא יודע, אלא אם כן מישהו פה מבין יידיש ויגיד לי מה כתוב פה. לא יודע מה שכתוב פה. יש פה מישהו שיודע יידיש שיכול להגיד לנו מה כתוב פה? טוב, אנחנו ממשיכים. נקרא תענוג דור חוזר, ולהפך, אור חוזר מלמטה למעלה. ופה עוד פעם כתוב משהו ביידיש, לא יודע יידיש. ונקרא השבת הנפש ממש. אז מה קורה אחרי שהיה רצו? יש שוב, יש השבת הנפש עם התענוג העליון שהשיגה למעלה. וזה הפך כלות הנפש, למה? כי זה כבר חזרה לתוך הגוף. קודם היה כלות הנפש, שזה תענוג ראשון. והתענוג השני הוא שהנפש כבר חוזרת לתוך הגוף. ומה הדוגמה, מה לזה? ודוגמה לשני הפכים אלה במתן תורה. שעל כל דיבור פרחה נשמתן, ואחרי זה הקדוש ברוך הוא החזיר להם את זה בטל תחייה. וביעקב שנתבשר מיוסף, ותחי רוח יעקב. למה? מי אמר לו את הבשורה הטובה? מי יודע את הבשורה הטובה ליעקב אבינו? מי יודע את הבשורה? שרח בת אשר, יפה. שרח בת אשר. ומה הוא בירך אותה? מה הוא בירך אותה? חיים ניצחים, לא רק ארוכים, ניצחים. זאת אומרת שברגע זה שרח בת אשר יכולה להיכנס. ברגע זה שרח בת אשר יכולה להיכנס או אלינו הביתה או לזום. פתאום תראו, אם תראו כתוב בזום שרח בת אשר, זה הבת של יעקב אבינו. חיים ניצחים. רק על זה שהיא בישרה אותו טוב. והיא הייתה חכמה. מה היא עשתה שהיא הייתה חכמה? בינה יתרה באישה. מה היא עשתה כדי שיעקב לא יקבל שוק? מה היא עשתה? היא באה אליו ואמרה לו ישר, עוד יוסף חי? יפה, כל הכבוד. היא ישבה מחוץ לאוהל או לבית שהוא היה בו, והיא שרה, עוד יוסף חי, עוד יוסף חי. ואז הוא קרא לה, שאל אותה מה אמרת, ואז היא אמרה לו. אז יש מספרים, בשביל להבין את זה, מספרים ככה, שאחד, זכה במיליארד דולר בלוטו. אחד זכה במיליארד דולר בלוטו. אבל אמרו, אם יגידו לו את זה במכה אחת, יקבל את כיף לב וימות. אז לקחו פסיכולוג, ואמרו לו, תגיד לו לאט לאט שהוא זכה. אז הפסיכולוג אומר לו, תגיד, מה יקרה אם תרוויח 100,000 בלוטו? אז הוא אומר, 100,000, אז אני אחליף את האוטו, וזה, מה עם חצי מיליון, אז אני כבר אתן ככה לילדים, וזה, ומה עם מיליון, אני כבר אחליף בית, ומה עם 10 מיליון, 10 מיליון, אז כבר ככה, ומה עם 100 מיליון, ומה עם מיליארד, חצי לי, חצי לך,
הפסיכולוג קיבל התקף לב ומת. אז סרח בת אשר, סרח בת אשר היא, סרח בת אשר היא הייתה חכמה, הייתה פסיכולוגית, כמו כל הנשים הצדקניות, והיא לא באה ליעקב אבינו, יוסף חי מלך במצרים, לא, היא שרה, היא ישבה בחוץ, והיא שרה, עוד יוסף חי, עוד יוסף חי, והוא מלך במצרים, ואז יעקב שמע את זה, אז כבר נכנס לו ההתחלה של זה, המקיף נכנס לו, המקיף, ואז הוא קרא לה, מה? בואי נכדתי היקרה, מה אמרת? ואמרה לה שיוסף חי. אז זה היה בהדרגה, זה לא היה במכה. לכן גם הודעות מאוד משמחות וגם הודעות, גם הודעות מאוד עצובות, לא נותנים את זה במכה. זה לא עושים ככה. צריכים הכנה. לא על אף אחד בישראל חס ושלום, כשחייל נהרג, אז מה קורה? אז שולחים קצינים לבית של ההורים. אז איך שהם פותחים את הדלת, הם רואים את הקצינים, זה כבר ההכנה. אפילו הם לא אומרים כלום. ואפילו שהורים לא יודעים שזה הדרך של הצבא להודיע, לא על אף אחד בישראל חס ושלום. אבל עצם זה שרואים את הקצינים בפתח, אז כבר קולטים שמשהו קרה. כי אף פעם לא באים אליהם קצינים הביתה. הבנו? אז מה קרה? למה זה הדוגמה? אז הקדוש ברוך הוא, כשהקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי השם ככה ולא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, פרחה נשמתנו, וזה יחזיר לנו את זה בטל דחייה. ויעקב אבינו היה באבל על יוסף הצדיק, וכשנודע, 17 שנה, וכשנודע לו שסרח בת אשר שרה, וכשנודע לו שיוסף חי, אז ותחי רוח יעקב, חזרה אליו רוח הקודש. כל זמן שהוא אבל, לא היה לו רוח הקודש ליעקב אבינו. יצחק אבינו ידע שיוסף לא, יוסף הצדיק לא מת. למה הוא לא אמר את זה ליעקב אבינו? הוא אמר שאם הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד, אז מה אני אגיד? הוא ידע, יצחק אבינו ידע. וכאב לו שיעקב אבינו מתאבל עליו. אז בתחי רוח יעקב, נהיה לו רוח הקודש באותו רגע. ברגע שהוא היה בשמחה, מה למדנו אתמול? שנבואה ורוח הקודש צריכים כלי. מה הכלי? הכלי הוא שמחה. הכלי הוא שמחה. זוכרים? זוכרים שלמדנו שמה הכלי לרוח הקודש? ולנבואה שמחה. אז ברגע שהוא שמח יעקב אבינו, חזרה לו רוח הקודש. ויובן ממילא שהשבת הנפש הוא מאותו מקום ומדרגה שעלה בכלות הנפש, דרוח הייתי רוח, והמשיך רוח מאותה מדרגה שבאה לה לשם, ולא באופן אחר. אז מה יוצא פה? יוצא פה שאם צדיק היה לו כלות הנפש, ועכשיו שהוא חוזר לתוך הגוף, אז הוא ממשיך רוח, רוח הייתי, דרוח הייתי רוח והמשיך רוח, הוא ממשיך רוח מאיפה שהוא היה. ואיך הוא עלה? לשם הוא עלה באור חוזר, ועכשיו הוא ממשיך אור ישר, שוב. הוא עלה ברצו, אור חוזר, וחוזר עם אור ישר שוב.
אחר כמו כאשר עלה בקוסם תשוקה באור חוזר, בכוח ההשגה דחוכמה שבנפש, אז מדברים פה על ספירת החוכמה שבנפש, אבל אם אנחנו מדברים על ההשגה, איזה כוח ההשגה, איזה ספירה זה כוח ההשגה? נשאל לפני זה, השגה, איזה ספירה זה? השגה. בוא נחשוב טוב, השגה. אם מישהו מבין משהו, אז הוא משיג? אז זה הבינה, כל הכבוד. אז זה הבינה שבחוכמה שבנפש. אבל פה יש עוד משהו, זה כוח ההשגה. אז כוח ההשגה זה חוכמה שבבינה של החוכמה. אז הספירה הכללית היא החוכמה. בתוך החוכמה זה הבינה, ובתוך הבינה זה החוכמה. שבנפש, להשיג לאמיתת אור אינסוף כנ"ל. זאת אומרת שהצדיקים האמיתיים, ואנחנו אחרי שיבוא משיח, נגיע לדרגה הזאת שמה? לדרגה הזאת להשיג אמיתת אור אינסוף. איפה נשיג את זה? בנפש. ואחרי שהוא משיג את זה, הוא יורד חזרה למטה. זה היה ברצו, על ידי כלות הנפש, בכוסף ותשוקה, באור חוזר, הוא עלה באור חוזר, ויעלה בעילוי אחר עילוי למעלה במקור החוכמה, וימשיך משם גילוי אור אין סוף, שמזה יהיה השבת נפשו. אחרי זה האור ישר, והשוב יהיה השבת נפשו באותו עניין עצמו, דהיינו מה שישיג, וידבק בהשגתו לאמיתת עצמותו. זה משהו גבוה מאוד מאוד, וזה שייך רק בצדיקים בזמננו, וזה יהיה אצלנו כשאחרי שיבוא משיח. ואף על פי דלת מחשבת פייסה ב, אבל בעצמות לת מחשבת פייסה ב, מכל מקום נמשך אפס קצה עולם משתוקקים אליו. זאת אומרת, נכון ששום מחשבה לא יכולה לתפוס בעצמות, אבל קצת הערה מזה, אפס קצה הוא למשתוקקים אליו, להידבק בשם יתברך בכלות הנפש, אז נמשך להם איזה הערה, לא העצמות, אור אינסוף, מאור אינסוף, לא מהעצמות. כמו שכתוב לחזות בנועם השם, אז כן, יש להם איזה חיזיון בנועם השם, נועם השם זה אור השם, במה הם רואים את זה? בריאס שכלית להסתכל בעיקר הדמלכה. אז איפה הם רואים את זה? הם רואים את זה בראייה שכלית. זאת אומרת, הם רואים את זה בראייה שכלית. איפה, ברגע זה, איפה אני רואה שהקדוש ברוך הוא קיים? בשנייה הזאת, איפה אני רואה שהקדוש ברוך הוא קיים? בראייה שכלית. בראייה שכלית. וכבני עלייה דחזו הפה שכינתה כל יום, וכמו בני עלייה, כמו רבי שמעון בר יוחאי, וכמו משה רבנו, שהם חזו, קיבלו, חזו זה ראו, קיבלו פני הפה, זה פנים, קיבלו את הפנים של השכינה כל יום. ולמה? כי הם הרואים באספקלריה המהירה. יש נבואה באספקלריה המהירה, ויש נבואה שלא באספקלריה המהירה. מה ההבדל? באספקלריה המהירה זה שאתה רואה מה קורה בבנייני עזריאלי מכפר חבד. באספקלריה שלא מהירה, אתה רואה דרך משקפת. עכשיו, זה בנבואה, אבל יש גם כן לחזות לאו דווקא, אם אתה נמצא בבניין עזריאלי, אז אתה רואה מה נעשה שם. כן, אתה עצמך נמצא
אתה עצמך נמצא בבניין עזריאלי, זה אספקלריה המאירה. ואספקלריה לא מאירה, זה שאתה נמצא בכפר חב"ד, עומד על הגבעה ליד 770, ורואה מה קורה בבניין עזריאלי דרך משקפת. משקפת גדולה, כמו שהיה לנו בצבא, 20 על 120. אז אתה רואה את חפצי בשותה כוס קפה עם אחד סוכרזית. אבל אתה רואה את זה רק דרך המשקפת. בלי סוכר בכלל. אז המשקפת הייתה קצת מלוכלכת, אז חשבו שזה סוכרזית. המשקפת הייתה קצת מלוכלכת, חשבו שזה סוכרזית. ננקה. הנה, ניקח את זה, ננקה את המשקפיים, ואז נראה שזה בלי סוכר בכלל. נכון, בלי סוכר בכלל. זו הייתה נקודה על המשקפת. כן, מי שנמצא במקום, זאת אומרת שהוא נמצא, משה רבנו נמצא בעולמות העליונים, והוא רואה מה נעשה שם, זה אספקלריה מאירה. ומי שרואה דרך עולם היצירה, דרך עולם הבריאה, דרך עולם העשייה, אז הוא רואה דרך משקפת. הוא גם רואה שם, אבל הוא לא שם. רק המשקפת, רק הראייה במשקפת שם, אבל הוא לא שם. הבנו את ההבדל? הנה את רואה, הסתכלנו במשקפת וטעינו בסוכרזית. כי אנחנו לא שם. אם היינו שם, לא היינו טועים. אז על איפה מדברים? מדברים שהוא חוכמה אילאה, חוכמה אילאה מי זה? חוכמה זה ספירה, איזה פרצוף זה חוכמה? נו, אתם יודעים את זה כבר בעל פה. חוכמה, איזה פרצוף זה? איזה פרצוף זה חוכמה? תסתכלו במה שכתוב. חוכמה זה פרצוף אבא, בינה זה אמא. שחוכמה היא לה, דיינו פנימיות אור ארבע. אז מישהו במדרגת משה רבנו, כמו, יפה, כל הכבוד. מישהו במדרגת משה רבנו, כמו הרבה, כמו רבי שמעון בר יוחאי, כמו כל הרבאים, אז פנימיות אור אבא זה מדרגת משה רבנו, ויש שרואים, שם מה רואים שם במדרגה הזו? פה היה צריך לשים נקודה. אז זה רואים באספקלריה המאירה. ויש שרואים באספקלריה שאינה מאירה, והוא חוכמת התאה דמלכות. אז הנה, ככה. מה רואים משה רבנו, מה הוא רואה? הוא רואה בחוכמה אילה. והצדיקים התחתון, שלא בדרגה הזאת של משה רבנו, הם גם רואים, אבל מה הם רואים? הרבי ראה באספקלריה מאירה. הרבי ראה באספקלריה שהיא מאירה. והצדיקים שהם לא בדרגה הזאת, אז מה הם רואים? הם רואים חוכמה תחתונה, איפה זה? זה חוכמה של המלכות. אז יש הרבה הבדל פה. כי יש חוכמה... כשרבנו רואה באספקלריה המאירה שזה חוכמה, מתחת לזה יש בינה, מתחת לזה חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות, עכשיו בתוך המלכות, בחוכמה של המלכות, זה אספקלריה שאינה מאירה. זאת אומרת, זה שתי ספירות שונות. אספקלריה המאירה זה חוכמה אילאה, ואספקלריה שאינה מאירה, חוכמת התא, ואספקלריה שאינה מאירה זה החוכמה של המלכות. יש חוכמה אילאה שזה החוכמה של הצילות, או אפילו של אג. עוד הפעם, אני אומר עוד הפעם.
הדרגה של משה רבנו זה פנימיות אור אבא. אבא אמרנו שזה חוכמה, נכון? אז מה זה שם? שם משה רבנו רואה באספקלריה המהירה. איפה? פנימיות אור ארבע, שזה פנימיות אור המלכות, החוכמה. עד כאן ברור, זה אספקלריה המהירה. עד כאן ברור? עכשיו אספקלריה שאינה מהירה, שזה הצדיקים שפחות ממשה רבנו, ורשבי והרב, הצדיקים שהם שווים למשה רבנו זה רשבי והרבי. הצדיקים שהם פחות מזה, הם רואים באספקלריה שאינה מהירה, הם גם רואים בחוכמה, אבל לא בחוכמה אילה, הם רואים בחוכמת התאה. איפה זה חוכמת התאה? החוכמה של המלכות, שזה הצפירה האחרונה. האם עד כאן זה ברור? בעל שם טוב גם, בעל שם טוב בספקלריה מהירה. עכשיו, איך נקרא הספקלריה שאינה מהירה? שנקרא דמות. זה כמו שכתוב בנביאים, ראיתי דמות. כמו שכתוב במראה. ראו מראה, זאת אומרת הספקלריה שאינה מהירה. לא כן עבדי משה. כמו שכתוב בריאה מאמנה, רואה הנאמן בזוהר, דבעין השכל דבליבה התחזה חולה. זה יכול להיות בחלום, כן, זה יכול להיות. זה יכול, לא חייב אבל, יכול להיות גם לא בחלום. עכשיו יש ראייה, שהיא למעלה אפילו מהספקלריה המהירה, וזה הצדיקים הכי גדולים. ויש ראייה למעלה מזה, כמו שכתוב, הביטו אליו ונערו אליו ממש, ולא על ידי כלי הבטה שכליים, אלא עין בעין, זה יהיה לנו בתחיית המתים, אלא עין בעין ממש בראיית המהות, רואים מהות. וכמו שכתוב, הנה אלוקנו זה, נצביע ונראה על השם יתברך, לנוכח, נוכח כולה, זה אלי כולה, והוא בעבר הבא דעצמו דווקא, שמשיב נפש כל אחד מאור אין סוף, שבא בחינת שוב על בחינת רצון. וג' מיני אבות בכל לבבך, אז אחרי שהצדיק הגדול הגיע לשלושת האבות האלה, בכל לבבך וכל המשכה וכל מודיך, אז בשוב, זהו, הגיע לזה על ידי רצון, ואז השוף של זה הוא שהוא רואה בראיית המהות, שזה הדרגה יותר גבוהה מראייה של ראייה באספקלריה. וכמו שכתוב במאמר אחר, פירוש על כל כבוד חופה, וכמו שכתוב לעתיד לבוא, שיהיו לצדיקים לכל אחד ואחד חופה בפני עצמו. והוא האהבה רבה דעונג העליון דעת בתור אין סוף. אז איך קולטים את זה? שנמשך ומתיישב בכל נשמה להשיב רוחה, שזהו מפני בחינת הרצו, דיישוב אליו ליבו ברוחו נשמתו בג' אהבות אלה. ולהחיותה מחדש ממש, כמו שהנשמות שלנו פרחו ברצו, במעמד הר סיני, והקדוש ברוך הוא החייה אותם חזרה, החייה אותם חזרה בתוך הגופים. וזהו בחינת רצו ושוב שבנפש. ואחר בחינת השוב, דבאהבת שהוא פועל יוצא, שיש שם שמיים מתאהב בנפשך, להשיב אור חיי נפשך כנען. אחר כך אומר, והיו את דברים חולה כשאתה וחולה, אז עד כאן זה היה, אנחנו נעצור פה להיום, לעכשיו, בלי נדר בערב נמשיך. אז עד כאן זה היה, שלושת האבות,
ואהבת את השם לוקחה בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מעודיך. ואחרי זה בערב בלי נדר זה יהיה שלושת המצוות. מי יהיו המצוות? תורה, תפילין ומזוזה. זה בלי נדר בערב בעזרת השם יתברך. ושיהיה לכולם כל הברכות בגשמיות וברוכניות ואך טוב וחסד כל ימי חייכם. קדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם לטובה ולברכה בטוב הנראה והנגלה, ויגאל אותנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד, ממש עכשיו. אם ירצה השם, נתראה בערב בשיעור. אמן. אמן, אמן, אמן.